בונים פה אולפן? כן. יש כרטיס לאומן? כרטיס לאומן לא עולה מיליון דולר. פורים? כל יום זה פורים. כן, אנחנו כאן נמצאים בשידור חי בכל בחם ובכל איזה חמודים! איזה חמודים, גדעון! איזה משקפי לב, באמת הכי לאומן. יש לנו ישועות, כל הברכות, כל הישועות. תגיד, כל השם מדברים עכשיו על ישועות, רושמים איתם בישועות ברמקולים בחוץ, אחי? גדעון? בטח היה פה ריקודים, היה פה סחף, היה פה אורות. היידה, היידה. ועכשיו התחלף הרמזור לירוק ואנחנו ממשיכים עד. אנחנו בינתיים על רחוב בן גוריון. שמע, אני יש לי פה את הידיעה. מתקיימים לכיוון רחוב חזוניש. יש לך מה? יש לי ידיעה דרמטית. יש פה, אני אומר לך, אחרי 7 שנים שאנחנו משדרים ביחד, אל תעלב. כנראה שאני משדר קבוע מהנהדת. 7 שנים טובות היה לכם, לא? עכשיו שהשמאל מתגבר, צריך בצל חזק. בצל חזק, כל רמזור אדום החבר'ה יורדים לרקוד בכל הכוחות והאנרגיות. אין עליהם, אין עליהם, על החבר'ה המתוקים האלה. יש פה גם נערים, יש פה גם ילדים מתוקים וצדיקים. נחמן מאומן, ואין כמו השמחה, יהודה. אין פה השמחה. אין כמו השמחה. אני חייב לשאול אותם, אלעד, ברשותך, מה קורה ששוטר, טוב, אני רואה ככה, רואה אתכם באמצע איפה השם? הנה, צריך להכניס את השמות להגרלה, תביאו את זה לפה בבקשה. יש פתקים והכל אלא, תביאו מאחורה. יש פתקים, אוקיי. אנחנו בינתיים מתקבלים על סבולון לכיוון רחוב חזוניש. הנה מאזינים האוזניות, הנה מאזינים האוזניות.